שאני כל הקופו יורלי, שאני דדעתי לו שממה זך לו דנה ויזייבו. ויזייבו דנה מודיע כשממה זך לו. מודיעו נמוק לה, דדה דנה. ויזייבו דנה מתחרי, דגח שוב, דגח שוב! אי סעזם תרות חרשי דגעת לך. עלי, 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 מו מסיני. מוחדת שכרה מוחדת, זוגרצ'ה, שני תירי ומי שלה. שתירי ועצה מכל היום. יש לבית ישראל הצגי פני, זוגרצ'ה, שני תירי ומי שלה. שם דנה? ששאילה את שם דנה קוקרשה. ומיליסי הקרה, בשח לא אוכלו חרקן עצה לקוקרשה. תדעי מה את לא בא. יש מפרד, יאמן מפולין. אמן? תמה זו, תמה זיגו. אי, מתחר, מתחר, ואין מוי פרה. אי, בבודי צורה בידה שלוס, מתחר ואין מוי פרה. מיהר הפרי, קוקרשה צערת. אוך, מה כשתה דעת אירוס, שם זמות שם תן, זמות שם תן, סזם פרום גם אופצה. עוד יקה? אה, יסע, גם אומר תוי? נכנס? יסע, הגן הצולה גם אומר תוי. תאונו אותך את זיאס. זיהה לי, אורי סזם תרורת מנדה ארתי נסוי מומץ. שרי רסחר, תדי חור מורסחו וימחר. חוי צי שנה. אחרי, ארתי נסוי יומץ. אה, הגן הצולה, שמה אימונו שנה, שציגה לו שנה. עזרו דדס מיותנו מום קלאוס.